הסרבנות להתגייס לצבא על רקע אידיאולוגי אינה תופעה חדשה, אך התקשורת נמנעה עד כה מלעסוק בנושא. אחרי אין ספור הפגנות תמיכה בסרבני השמאל, ללא כיסוי תקשורתי, מתברר שהתקשורת דווקא יודעת את הדרך לכלא 6, כאשר מדובר בחרדים. אנחנו רוצים לספר על סרבן נוסף, מעדה אחרת, שנשפט גם הוא על סרבנות ונכנס השבוע לכלא 6. עומר סעד, צעיר דרוזי, נגן ויולה מהכפר מרר. את תופי המחאה החליפה הוויולה של עומר בליווי כלי נגינה, בני משפחה וחברים לדרך מקבוצות שונות בחברה. عارض التسجيل للجيش الاسرائيلي ولاي جيش اخر لاسباب ضميريه وقوميه. اكره الظلم وعارض الاحتلال، اكره التعصب وتقييد الحريات. اكره من يعتقل الاطفال والشيوخ والنساء. كيف يمكن ان احمل السلاح ضد اخوتي وابناء شعبي الفلسطيني؟ كيف يمكن ان اكون جنديا يعمل على حاجز قلنديا او اي حاجز احتلالي اخر وانا من جرب ظلم الحواجز؟ لقد خدم العديد من شبابنا ضمن قانون التجنيد الإجباري، فعلى ماذا حصلنا؟ تمييز في جميع المجالات، طرانا أفقر القرى، صدرت أراضينا، لا يوجد خرائط هيكلية، لا يوجد مناطق صناعية. لقد أبعدنا هذا القانون عن امتدادنا العربي. למרות שמדובר היה במחאה שקטה ולגיטימית, בחרה המשטרה לאיים על האב במעצר ולהזמינו לחקירה שבסופה נאלץ לחתום על צו הרחקה מטבריה. הם רוצים לעכב, הם רוצים מישהו אשם. אשם במה לא יודעים. הם נותנים לכל הברברים לעשות כל הפרובוקציה מול כל האנשים המתורבדים, הם מזמינים אותי. אין בעיה, אנחנו נבוא, אם יש צורך, בואו נקרא את זה כמו שעומר קרא את זה. במקום לחשוש מהתפרקות ברית הדמים הצבאית בין הדרוזים למדינה, אפשר להתעודד מתהוותה של ברית אזרחית שנרקמת בימים אלו. לא במקרה בחר עומר ללבוש דווקא ביום זה את החולצה בכתוב פראוור לא יעבור.